אז מה קורה חברים? כאן צור ועמית. שלום. אתם כנראה זוכרים אותו מהפרק הראשון של הסדרה, אל תדאגו, אנחנו ממשיכים אתכם, פשוט חופש והכל, לא משנה. אז בקיצור, היום אנחנו הולכים לעשות קרב ביונט. אחרי שעה נבדוק של מי הבנייה הכי טובה ואתם תכתבו בתגובות. אז מתחילים טוב חברים, סליחה, גם נדב איתנו, גם מהסדרת מיינקראפט. אז מתחילים מעכשיו. בסדר, אני כמובן שיוצר את זה בקריאטיב, כי אין לי כל כך עכשיו לחפש את החומרים. אוקיי, אני לא יודע מה לתכנן. אורח נכנס אלינו, נדב. אני לא כל כך יודע מה לעשות, אבל שנייה, הדלת הזאת לא נסגרת, אוקיי. אני לא כל כך יודע מה לעשות, אבל נראה לי אני אעשה את האסלה מסטיל בנות, מי שמכיר. אבל נראה לי ניקח עצמות שלי. לא משנה, בקיצור, מתחילים לבנות את האסלה. אוקיי, זה ייקח קצת זמן. אוקיי, בניתי את הבסיס של האסלה, עכשיו אני צריך פשוט להגדיל את זה, ולעשות את הספגטי בתוך. זה יהיה מגניב. אוקיי, אנחנו בונים כאן. אתם בינתיים לא תבינו אולי מה אני עושה. מה שאני עושה הוא ממש שימושי. בסדר. נדב, כאילו, מה? אנחנו באמצע צילומים. הם כרגע שומעים אותנו. אתה לא מבין את זה. אתה לא רציני. כן, אני חייב אותי. וואו, מה אתה סימנת קומנטר? מה? לא משנה. תגיד בסוף. אוקיי. חברים, אנחנו כאן. אוקיי, שנייה. טוב חברים, האסלה לא יצאה לי טוב. אני בהלם שפשוט עבדתי כאן אולי כמה זמן. פשוט 6 דקות בשביל כלום, שזה רע. נראה לי את הדבר הבא הוא די קל, אז אני שמח. אז אתם תראו עוד שנייה. אוקיי, אולי אתם קצת מצליחים להבין. נראה לי לשבור שנייה. כמה זמן, כי זה יותר מדי גבוה. סיימר, זה גרבל, נכון? זה גרבל בצבעים. זה מופל, נכון חברים? בואו תגובות אם זה גרבל בצבעים. בודק שזה טוב חברים. אוקיי, זה טוב. יואו, זה יום כזה מטורף. כן, אתם נראה לי מתחילים להבין. ריח טוב. כן, זה מתחיל להיות יותר טוב. נראה לי זה יהיה ממש ממש טוב. אוקיי. יאללה. אני לא יודע מה עמית בונה וגם מה נדב בונה. אני יודע נדב רק עכשיו התחיל לקנות משהו. כי לא הוציאו רעיונות. לא משנה. יואו, זה מתחיל להיראות ממש ממש טוב חבר'ה. אני חושב שזה הולך להיות מצליח, ושתכתבו בתגובות רק שאני אנצח, כי זה הדבר הכי חשוב, ולמה שמתי שם בלוק. אוי, נראה לי שברתי גם בלוק. נראה לי מרחוק זה נראה כבר די טיפה ברור. אוקיי, לא משנה. אוקיי, מה השעה חברים? אוי, מה זה? לא רציתי לראות האחוזים שלי. צבא, אוי, 5.5. לא, זה לא טוב. אתם נראה לי הבנתם כבר. אם אתם לא הבנתם, כאילו, אני לא יודע מה אני עושה לכם, אני לא יכול לעשות לצופים משהו. יואו, זה נראה פסיכי. כל זה רק ב10 דקות, אל תדאגו, יש לי עוד משהו. אוקיי חברים, עמית הגיע אלינו בגלל שהוא כל היום משחק בטלפון, אז הוא רובל אותנו, לא משנה, אני לא מספר לכם עכשיו את כל הסיפור, אבל בקיצור, נראה לי זה ממש ברור, זה ממש יפה נראה לי. אז כן, אוקיי, אני עושה כאן סולמות למשהו שאתם לא תראו כנראה זה, אבל אוקיי. אוקיי, חברים, אתם יכולים לנחש אולי מה עשיתי. אני עוד שנייה עושה משהו ממש מגניב, שזה תסתכלו איך אנשים עושים את זה, שגם יבינו מה עשיתי.
פין. אוקיי, חברים, אני עושה כאן משהו פסיכי. אני עכשיו הולך לעשות פה משהו ליד, הדבר הזה שאני לא יכול להגיד לכם מהו. אוקיי, יאללה. חברים, נראה לי אתם כבר מבינים מה אני עושה כאן. זה יהיה הולך להיות משהו די מטורף זורחת. אוקיי, לא משנה. למה אתה מתקרב ליצירת אומנות שלי? אוקיי, סבבה חבר'ה, אנחנו אוקיי, 48. 5:48. אנחנו הולכים להיות כאן בסיבוכים גדולים. זה כזה קשי חברים. חברים. לא, אני מדגים סתומים כי הם יצאו מהמים. מה הדגים? אוקיי, הוא מדבר על הדגים שלו, נראה לי הוא עושה אקווריום. אין לי שם עצמה אחרים עושים, אנחנו אחר כך נראה לכם. אז בינתיים, הפסקת הפרסומות שלנו. מה, אין לנו הפסקת פרסומות? לא יהיה בתקציב, נכון. אוקיי, אחרי הפסקת הפרסומות שלנו. מה, לא הגיעה הפסקת פרסומות? כנראה לא ראיתם טוב. נו, היה. אתם פשוט שוכחים מהר כנראה. חברים, נשאר לכם עוד 30 דקות. מצאתי בהערה ענקית. אתה בקריאייטיב בכלל? לא. אומרים בקריאייטיב? כן. סטוק! חשבתי סבבה. אוקיי, הוא עובד עלינו. זה בינתיים היצירה שלי. חברים, אנחנו כאן ממש התקדמנו. בסדר, עוד שנייה, עוד 20 דקות, מגישים את הדברים. חברים, אני גמרתי כאן. אני סוג של עדיין לא כל כך יכול להראות לכם, אבל נראה לי אתם רואים כבר בעצמכם וזה די ברור. אז אוקיי, אנחנו עוד שנייה מחכים לעמית. אני ונדב גמרנו, אז יאללה. נדב פרש, היה לו קשה, זה נשאר רק אני ועמית. אני כבר גמרתי, אני סתם כאן בשמיים. אני יותר גבוה מהכוכבים. אוקיי חברים, גמרתי. עמית עדיין לא גמר, אוקיי? אנחנו בינתיים, אני אעשה לכם סיור. זה שלי. מתחילים מהפרח שהוא היה התחלתי שלי, ממנו התחלתי. שנייה, הסולם זה חלק מהחוויה. מעולה. אוקיי, אנחנו עולים בסולם, ומשום מה ירדנו. כל העניין שבכל מקום יש בית. זה נר, ומשום מה הוא דלוק. כאן יש תיבות שעדיין לא שמתי בהם כלום. הן מנטרות על הפיד הכי טוב במיינקראפט, על הפיד הכי טוב במיינקראפט, על הפיד הכי טוב במיינקראפט. הפרח, שאנחנו בתוכו כרגע, קראפטינג טייבל, מיטה, תנורים, ספרים, מה שצריך. בסדר, עוברים למקום הבא. תן לי ליפול, די. המקום הבא, דווקא צריך ממנו קריאייטיב, או שלא, מה? אוקיי, צריך בשבילו קריאייטיב. הייתי יכול לעשות כאן סולמות, זה היה יותר מגניב. הקקטוס, ואתם שואלים איפה הבית בקקטוס. פשוט שמתי כאן את הדברים שבניתי איתם, כי לא היה לי מנסה שיסדר. המבחי, חמוד במיינקראפט. אוקיי, בסדר, יש כאן הרבה דברים בתיבות שהוא שם. כמה דברים לכך. אוקיי, די. בסדר, עכשיו עוברים לאחרון. חביב, שהיה לי אחד הקשים לבנות אותו. במבוק. אתם תחשבו, במבוק זה לא כזה ארוך. אבל במבוק זה בכללי ארוך. וזה בגודל איפה שאני עכשיו. בגובה הזה. אז בגלל שאני בונה הכל בגדול. אוי ויי. אתם שואלים איפה הבית בזה. אז אתם תגלו בהפסקת, נכון, אין לנו הפסקת פרסומות. אני רוצה לכם לעשות כאן הרבה זמן. אחרי הרבה זמן. בואו נעצור רק את הסרטון. וזה הבית כאן. עברתי טיפה כישלונות. יש לנו כאן. בקיצור, מה שצריך.
קרינג', שמתי כאן זכוכית והמקום הזה בלי קרות. עשיתי עלים, השקעתי בהכל. אז חברים, זה המקום שלי. קקטוס, פרח סגול ובמבוק. ואתם תראו את הדבר של עמית בווידאו עכשיו, ואני לא מדבר שמה, אז זהו. מונטאז'